צבעי היסוד את צבע הכחול, את הצבע הכחול. יש לי ביד כזה עיגול, אני מרדדת אותו לצורה כזאת, מהדקת אותו, ואחרי כמה דקות גם מגלגלת אותו. יצא לי ורד מדליק ומצוין. עכשיו לא לימדתי איך לא לעשות ורד. עכשיו תראי איך את מדליקה אותו. מעדכים לו את הפינה אם רוצים שהוא יהיה לו גיבול. עוגיה מתוקה ויפה! לוקחים לי מתוקה אדום. אדום. ואף. לוקחים סירה כזו. אני לוקחת צבע יסוד הכחול, אני מרדדת אותו. אני לוקחת עיגול, מהדקת, מהדקת, ושמה את האמצע של הפרח שלי. אני לוקחת עיגול, ואני לוקחת צבעי מים, מים, ואני מתחילה לאדום. זה בא לי לראות את התואר. וככה, זה עיגול. שפירית כזאת, אינדיאני, פרח חושב, רמזור רצור למכוניות, פרח ורד, ועוגיית מתנה, עוגיית מיני מאוס, ופרח ולב. ניבלי, מה עשית כאן? את אומרת שזה לא רמזור, אז מה זה? זה לא רמזור. כל הדברים שאופיר אמרה זה לא נכון שלי. אז בואי תסבירי מה את עשית. זה פרח נטלס לו כל הערים. ואז הוא נכנע להגיד את שלי. חכי, אופיר, תגיד לי שוב. וזה... זה שלי! זה לא אופיר. אופיר התבלבלה בין זה לבין זה, אופיר. אופיר, אנחנו מצלמים, אני אופיר. אני אסדר לך את זה אחר כך, תני לה להציג את מה שעשתה. טוב, אני לוקחת את כל השני למקרר. טוב, אחר כך, אופיר. לא, אני עכשיו. אז הנה, הבא לי. כן, מה זה? זה גם פרח.